בואי תראי, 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 שוחה באמצע, בואי תראי. הנה אחת, את רואה את המים זה צו, זה צו, זה צו, זה צו, זה צו. רואה את הצו? אבא, יש לנו כוסות? שתי מהאוויר. לא רואה את הצו באמצע המים, מה את רואה? תצטרי שם, הנה. רואה משהו שוחה שם? לא. זה צו, מה את לא רואה? לא רואה. תסתכלו טוב למים ותראו משהו זד. איפה שהחוט עכשיו זד, אתם רואים את החוט? אבא, אבא, אני אעשה את המקום אחרון, אבא. אבא, אני אעשה את המקום. יאללה, תראה מה, תביא את הצו במה שאתה לא קורא. לא, לא, רציתי, אבא.